ברוכים השבים לשיחת ועידה, סדרת כנסי האונליין של כלכליסט, והפעם המפגש יתמקד בהשפעת משבר הקורונה על תהליכי גלובליזציה בעתיד הקרוב והרחוק. יישארו איתנו, מיד מתחילים. בפרוץ המשבר, תהליכים רבים נעצרו בבת אחת. השמיים נסגרו ופגעו במעבר סחורות. היכולת של חברות לשווק ללקוחות השתנתה דרמטית והכריחה אותן לשנות אסטרטגיה באופן מיידי. נולדה מחדש תופעה של הסתגרות מדינית, שהמשאבים מופנים פנימה לכלכלה לאומית עד כדי מלחמה על משאבים בין מדינות. המפגש הקרוב יעסוק בתהליכים שמגדירים מחדש את ההתנהלות העסקית הבינלאומית ובהזדמנויות שנוצרות בעקבותיהם. בשיחת ועידה היום יה והשאלות הגדולות הנמצאות בלב השיח הציבורי-כלכלי. ראשונים הם אורי גרינפלד, הכלכלן והאסטרטגיה הראשי של פסגות, ואילנית שרף, מנהלת מחלקת המחקר בפסגות בית השקעות. בשיחה עם עמרי מילמן מ"כלכליסט", בואי נסו לענות על השאלה האם הגלובליזציה היא מודל שנשחק או שהמשבר דווקא חיזק אותה באמצעות הטכנולוגיה, ואנחנו נגיד שלום לעמרי. שלום אור. שלום, אילנית, אורי, אהלן. אהלן. אנחנו נצלול קצת להבין איך הגלובליזצ והמלחמה הזאת שיש בין הכוחות השונים הולכת להשפיע גם על הזירה העולמית, אבל גם בעצם עלינו כישראלים. אז בואו נתחיל להבין מה, מה בעצם הולך לקרות ביום שאחרי הקורונה. אילנית, נתחיל איתך. במידה רבה, משבר הקורונה הולך להחריף את מלחמת הסחר בין סין וארצות הברית, הוא כבר עכשיו מחריף. מה היו ההשלכות של ההחרפה הזאת, של המשבר הזה? זה כמה דולרים יותר לצרכן האמריקאי? או שיש שינוי מהותי? נראה לי שההחרפה בגדול זה בעיקר כרגע נמצא בין הגורמים המדיניים ובין הפוליטיקאים. כשאנחנו יורדים לשטח, ההבנה של התלות של האמריקאים ובכלל של העולם בסין, היא צריכה בעצם לחלחל לכל אחד ואחד מאיתנו. סין בשני העשורים בעצם הפכה להיות מעצמה. הפכה להיות בערך חמישית מהכלכלה העולמית. כמעט כל מוצר שמיוצר בעולם, או שהוא מיוצר בסין, או שיש בו איזשהו רכיב סיני, יש כל מיני נתונים סטטיסטיים, אחד מהם, שהוא ממש אותי לא מפתיע, אבל בטח הפתיע הרבה מאוד אנשים אחרים, זה שבערך 94 אחוזים מהחברות בעולם תלויות באופן ישיר או באופן עקיף ביצור הסיני. ולכן לבוא ולומר, שמלחמה כזו או אחרת בין האמריקאים לסינים או לחילופין הקורונה יבואו וישפיעו, כן, זה יכול להשפיע. אבל הפער בין מי שמתווה את המדיניות לרצונות שלו, לאן הוא רוצה להגיע עם זה ולמה שיקרה בשטח, לטעמנו יהיה מאוד מאוד גדול. בטח ובטח תוך כדי ההבנה שלהעביר מפעלים ולשנות את מנגנוני הייצור בעולם, יהיה מאוד מאוד קשה. אבל דווקא לפי מה שאת אומרת, אם יהיה איזשהו שינוי, אם יהיה איזושהי מגמה וגם קטנה, יהיה לה אפקט מאוד משמעותי. בוודאי, יהיה לה אפקט מאוד משמעותי על העלות, בסופו של דבר, של המוצר הסופי שיוצר עבור הצרכן. והשאלה, אם הוא יהיה מוכן לשאת בעלות הזו, ומה זה, מה, מה זה יגרום לכלכלות. אנחנו לא מדברים פה בפערים של אחוזים בודדים. יש מוצרים... סין מעורבת גם בתעשייה הכבדה וגם בתעשייה הקלה. זה יכול לבוא לידי ביטוי בתחום של מכוניות, מוצרי חשמל לבנים ועד אלקטרוניקה עדינה וטישרט שאנחנו קונים בחנות. ההשלכות הש... של הדברים האלו אה, יכולות אה, להגיע למימדים שהם אה, אינפלציוניים בצורה מאוד מאוד משמעותית. לא מדובר, כמו שאמרתי, באש... באחוזים בודדים, אלא בעשרות אחוזים, אם לא יותר. אז אורי, אז בעצם הילנית אומרת שזה כרגע ברמה המדינית. אתה חושב שהצרכן האמריקאי, אה, שאולי הוא זה שיכתיב את הטון למלחמה העולמית כרגע, יסכים לדבר כזה? יסכים לשלם עוד? אני חושב שכן. אני חושב ש... תראה, צריך, לה... צריך לה... קודם כל להניח האם האמריקאי, הצרכן הפשוט, האם הוא מבין את ההשלכות או לא מבין את ההשלכות. זה כבר כל אחד שיניח את ההנחה שלו, אבל אם אתה מניח שהוא מבין את ההשלכות, אז אתה גם מניח שהוא מבין מה סין מנסה לעשות. סין מנסה להוריד את ארצות הברית מהכס של השליטה של העולם, מהמדינה המובילה בעולם, האימפריה שהיום מנהל את העולם למעשה, וזו המטרה של סין, מטרה מוצהרת. ולכן ארצות הברית חייבת בעצם להילחם בסין, כי אחרת תוך 20 שנה סין היא בעצם הכלכלה הכי גדולה, הכי חשובה בעולם, וארצות הברית מאבדת את הכוח שיש לה. ואם הצרכן האמריקאי מבין את זה, כמו שהוא מבין את ההשלכות של מכסים וכן הלאה, אז בהחלט הוא יסכים לשתף פעולה, כי הוא לא רוצה לראות את הקומוניזם מגיע, כמו שהוא באמת מתחיל ומגיע, דרך דרום אמריקה. סין משקיעה המון בדרום אמריקה. וזה מפריע לאמריקאים. ברמה של לשנות חיים? ברמה, <ש> אני <ש> חושב <ש> שכן, ברמה של לשנות חיים. צריך גם להוסיף שאם האמריקאים יתרגלו למחירים זולים, זה שינה להם מן הסתם גם את הרגלי צריכה וכן הלאה, אבל זה שינה להם גם את התפיסה העצמית. זאת אומרת, אם תיקח למשל את סקטור הרכב האמריקאי, סקטור שבמשך שנים היה הגאווה הגדולה של הרבה אמריקאים, ולאט לאט ראינו את החברות רכב יוצאות ומייצרות מחוץ לארה״ב, מה שהפך את הרכבים לזולים יותר, מה שמאפשר בעצם היום לאמריקאי להחליף רכב כל שלוש שנים. האם האמריקאי יסכים להחליף רכב כל חמש שנים, אבל להחזיר את מפעלי הרכב לארה״ב, לייצר מקומות עבודה שנותנים הרבה יותר גאווה מאשר אה, לח... לפזר מוצרים במחסנים של אמזון? אני חושב שהתשובה היא בסופו של דבר כן. זה לא פשוט, זה לוקח זמן, צריך להתרגל, אבל כיוון שיש פה באמת שאלה פוליטית ענקית, ומכיוון שיש פה בסופו של דבר באמת תחושה שמאוד נפגעה אצל הצרכן האמריקאי, ואתה רואה את זה גם אצל הרפובליקנים וגם אצל הדמוקרטים, אני חושב שיש תמיכה למהלכים של טראמפ נגד סין, כי הם מהלכים שבאמת מסתכלים לטווח ארוך. מזכיר המדינה האמריקאי פומפאו הזכיר לנו לפני שבועיים, שגם אנחנו חלק מהמשחק הזה, ואנחנו צריכים לבחור צד. וכנראה ברור איזה צד נבחר. אז איך התרחקות מסין תשפיע עלינו? אני מקווה שזה ברור איזה צד נבחר. זה ישפיע עלינו כי אנחנו... אפשר להגיד שבעצם השאלה פה מבחינת קובעי המדיניות בישראל, זה האם אנחנו הולכים לתמיכה הפוליטית שיש לנו והייתה לנו כל השנים מהמערב, או שאנחנו הולכים בעצם מנצלים את ה... הצד הכלכלי שסין נותנת לנו. זו, זו בעצם השאלה, אם אנחנו מעדיפים את הנאמנות או את הכלכלה. ואם אנחנו נעדיף את הנאמנות, יהיה לזה השלכות כלכליות ברמה כמובן של עלויות, ברמה של כסף שהממשלה תצטרך לשים כדי לבנות את אותם פרויקטים גדולים שהסינים פה בונים. ומבחינת הצרכן הישראלי יש פה שאלה, כי בניגוד למה שאמרנו על ארה״ב, בישראל אנחנו לא הרגשנו את ההשפעה של... המעבר של התעשייה לסין או למשקים מתעוררים אחרים, באותה מידה שהרגישו את זה למשל בארצות הברית. ואז השאלה, האם הצרכן הישראלי יסכים לראות בעצם פגיעה באיכות החיים שלו, ברמת החיים שלו, לא איכות, רמת החיים, כדי בעצם לתפוס את הצד הפוליטי של המערב, כמו שהיינו כל השנים. אילנית, בואי נשאר רגע בישראל. את חושבת שהלאומיות שה... הזו, שהולכת ומתגברת בכל העולם, והמשבר שמחזק אותה עוד יותר, יביאו עכשיו להעדפת כחול לבן? יש הבדל בינינו לבין האמריקאים במובן הזה? אני חושבת שכן, יש הבדל מאוד גדול, גם באופי של הצרכן האמריקאי האמריקא, וגם באופי, באופי של הצרכן הישראלי. אני חושבת שהישראלים הם, יותר, הם פחות מחאתיים והם צורכים יותר בהיבט של value for money. זאת אומרת, ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקרים, שהצרכן הישראלי כן מעדיף לשלם בהתאם לערך ולא בהתאם לערכים. זאת אומרת, מה הוא מקבל מהמוצר ולא לא נותן לערכים שלו. הרבה פעמים ראינו שבאמת לא הייתה איזושהי מחאה ציבורית מאוד דרמטית בישראל, אם נוציא את מחאת הקודש, שגם היא התפיידה. Uh, לא ראינו באמת איזושהי מחאה רצינית uh, כשקרו כל מיני uh, דברים. אז אני מעריכה שבישראל פחות uh, הצרכנים הישראלים ילכו. Uh, אבל אתה יודע, יש גם את קובעי המדיניות ויש דברים שגם מוכתבים לצרכן מלמעלה. אני פשוט חושבת שזה הרבה יותר מורכב uh, מהרצון בסופו של דבר של המנהיגים לשתף עם זה פעולה. אורי, אתה חושב שאם באמת ישראל תיקח את החלק הזה, ישראלים יהיו מוכנים? שוב, ישתפו ש... פעולה? אני חושב שכן, כי אני חושב שההשתתפות שה של הישראלים לא, היא תהיה פחות משמעותית מאשר בארצות הברית, כי אותם גורמים שהזכרתי לגבי ארצות הברית, כאילו לא קיימים בישראל. צריך לזכור שאנחנו, אין לנו איזשהו סקטור תעשייה שמאוד נפגע כתוצאה מהיציאה של התעשייה לאמרג'ינג מרקטס, כמו שקורה בארצות הברית, הסקטור התעשייתי הגדול בישראל, בסוף זה החקלאות, במשך השנים, לא היה לנו איזה סקטור של ייצור רכב, ייצור תעשייה כבדה או דברים כאלו, ולכן ההשפעה בסוף על התחושה של הציבור הישראלי, הגלובליזציה הרבה פחות הפריעה להם, והרבה הפלוסים, שזה בעיקר ירידה בעלויות של מוצרים, היו הרבה יותר גדולים מהמינוסים. בנוסף לזה, אני חושב שגם העניין הפוליטי הרבה פחות מורגש בישראל, העניין של קומוניזם שנכנס והרצון של סין להיות המעצמה הכי גדולה בעולם, אנחנו פחות תופסים את זה כך על ארה״ב זה איום ממשי. ולכן, אם בסופו של דבר ההחלטה שתתקבל תהיה החלטה של אכן לנתק קשרים במידה מסוימת מול סין, ויהיו לזה השלכות כמובן מהכיוון הסיני, וזה יביא לעלייה בעלויות המחיה פה, אז אני חושב שיהיה קשה לציבור, יותר מארצות הברית לפחות, יהיה קשה לציבור לקבל את זה כמשהו שמובן מאליו לפחות. אז אורי הזכיר את החקלאות, ובאמת הוא אמר שאין פה איזו תעשייה שיש לגביה גאווה לאומית כל כך גדולה, ואולי החקלאות זה קצת סיטואציה אחרת, שם... יש תעשייה יש. כזאת, אולי אני מתשנות את זה, זה הייטק כמובן, אי אפשר להתעלם מתעשיית הייטק, שהיא הגאווה הלאומית הגדולה, אבל זו לא תעשייה שבאו ולקחו אותה למשקים מתעוררים, אלא זו תעשייה שהתפתחה רק ב-20 שנה האחרונות פחות או יותר. אז להייטק נחזור עוד מעט, אני רוצה רגע להישאר בחקלאות, שם אנחנו רואים גם איזושהי גאווה לאומית וגם יש את השיח המתמיד... של האם אנחנו צריכים לשמור על ייצור עצמי במקרה של חרם, מלחמה וכן הלאה. יכול להיות ששם אנחנו נראה משהו אחר בתוך המלחמת הסחר העולמית הזאת? אם אנחנו גם רואים עכשיו שיח של הממשלה על הגדלת נכסים בחזרה על החקלאות. שם התמונה קצת אחרת כשמסתכלים על ישראל? תראה, בהיבט של לאומנות וניסיון בעצם לקחת אחורה, וכל משק שהתכנס לתוך עצמו, יש בזה, גם בהיבט של חקלאות, סוג של חוסר היגיון. ואני אסביר. נכון, ישראל ידועה בגידולי הבננות והתמרים שלה, אבל היא לא יכולה לגדל פה אורז ולא תירס ועוד הרבה גידולים אחרים. לאורך מאות שנים יש מעבר של סחורות חקלאיות בעולם. כדי לספק את כל אבות המזון, שכל אה, אה, בן אדם צריך אה, על פני הכדור הזה, אז אתה צריך מן הסתם אה, שיהיו לך קשרי מסחר. וקשרי המסחר האלו מתחילים בדברים המאוד מאוד פשוטים, אם מסתכלים עליהם אה, בעיניים כאלו, זאת אומרת לבוא ולהגיד פשוט על מזון זה לא נכון, אבל הם מתחילים מהמקומות האלו ומגיעים למקומות אחרים. אז... יכול להיות, הנושא של חקלאות בארץ הוא מאוד מאוד מורכב, ויכול להיות שכן, שישיתו uh, את הנושא הזה של המכסים וינסו להגן יותר על החקלאים uh, המקומיים, אבל עדיין, אנחנו נמשיך ככל הנראה לייצא תמרים לאירופה ולייבא אורז מהודו וממקומות אחרים. זאת אומרת, זה משהו שימשיך להתקיים. ועוד פעם, אני מסתכלת על הדברים ולא מבינה אותם בצורה כל כך מופשטת. לא תהיה, לא יהיה ניתוק מסחרי, לא, זה לא יתאפשר פשוט. זה, זה פשוט בלתי אפשרי. בעצם לפי מה שאת אומרת, אם יהיה אה, הכבדות מכסים או שמירה, מרכאות על חקלאות בארץ, זה יהיה נקודתי ל... בוודאי, בוודאי. אחרת מה, תמנע מאנשים אה, אה, לצרוך תירס אה, אה, וסוכר. לצרוך אורז, זה לא זה באמת... זה כבר לא יכול לקרות היום. בדיוק. אז דיברנו על הגלובליזציה מצד הסחורות, אבל בואו נבין רגע מה קורה מצד העובדים. אה, הולך להיות היום קשה או קל בעתיד הנראה לעין לעשות רילוקיישן, לעבוד במדינה אחרת. הרבה יותר קל. הטכנולוגיה כל הזמן מתקדמת, ואני חושבת שאפילו הקורונה אה, עשתה... בעצם איזשהו אה, אה, שינוי תודעתי והובילה הרבה מאוד ארגונים להבנה שעובדים לא חייבים להגיע למשרדים. עכשיו, זה משהו שאנחנו חיים איתו ויודעים אותו כבר הרבה מאוד שנים, זה לא משהו שקרה אה, היום, אבל באמת הקורונה עשתה איזשהו מהלך אה, וארגונים באמת מבינים טוב יותר שהרבה פעמים יכול להיות שגם העובדים יכולים לעבוד מהבית וזה אפילו יהיה יותר יעיל. והשלב הבא זה ההבנה, וזה כבר קורה, יש חברות שעושות את זה, אנחנו יכולים לתת דוגמה את פייבר, שהיא חברה ישראלית מדהימה, חלוצה, ואם מדברים על גאוות, גאוות ישראלים בתחום ההייטק, אז היא בהחלט מהווה סוג של גאווה. היא מאפשרת היום לכל אחד בכל העולם לצרוך שירותים מסוימים דרך הפלטפורמה שלה. ואתה יכול בעצם לצרוך אה, שירותים של קופירייטר שיושב בניו יורק ואתה בכלל, המשרד שלך נמצא בישראל. וזה משהו שהוא יצבור תאוצה. אה, והוא מהדק, כמו ששאר השירותים אה, בעולם הטכנולוגיה מהדקים את הנושא הגלובלי, הוא גם, הוא מהדק את הנושא של הגלובליזציה ואת הרצון של האנשים בעולם להיות בכל אה, מקום. ובעצם לצרוך שירותים וסחורות מכל מקום. אז בעצם אילנית מציגה פה איזשהו תרחיש שאולי אידיאלי, תלוי את מי שואלים, שאני יכול לעבוד איפה שאני רוצה בעולם, מהסלון שלי, אבל אנחנו גם רואים מגמה הפוכה, אנחנו רואים את הברקזיט שנבע במידה רבה מהעובדים האירופאים שהגיעו לבריטניה, וגם טראמפ מדבר על זה, יש פה בעצם איזושהי מגמה סותרת שאולי תיבלם. בדיוק, זה אפילו מטריד במידה מסוימת. כי הרי אם אנחנו מסתכלים על הברקסיט, מה שבאמת הוביל הברקסיט, יהיה מעבר לסיפורים שבריטניה משלמת כך וכך להשתתפות באיחוד, הסיפור הגדול היה הסיפור של ההגירה. ברגע שאתה, בריטניה היא חברה באיחוד האירופי, עובדים מכל רחבי אירופה, הגיעו לבריטניה לעבוד, קיבלו זכויות שוות כמו לכל עובד שנולד בבריטניה, וראינו סקטורים שלמים, בעיקר סקטור הפיננסים למשל, שיש לך שיעור מאוד גבוה של עובדים לא בריטים, ואז הבריטים אמרו, הם גונבים לנו את העבודות. אם אילנית צודקת, וזה נשמע מאוד הגיוני, אז עכשיו אפילו הם לא צריכים להגיע לבריטניה, זאת אומרת, יכולים לבוא המשרדים הגדולים, אם זה בענף הפיננסי ובכל ענף אחר, ובעצם לאפשר לעובדים מרחבי העולם, אפילו לא מאירופה, אפילו ממדינות שעם שכר עוד יותר נמוך, לעשות את אותן עבודות. ואז, מה שראינו בשנים האחרונות, אם זה הברקסיט, אם זה טראמפ שמקשה מאוד על קבלת ויזה לעבודה כדי לתת יותר עבודה לאמריקאים ובעוד ועוד מדינות אנחנו שומעים את הרעשים האלה שמגיעים שהם אנטי גלובליים, הרעשים האלה יכולים רק להתגבר בעקבות הטכנולוגיה שמאפשרת את זה ואז אנחנו יכולים לראות בעצם אולי אפילו מגבלות פופוליסטיות על טכנולוגיה, שזה משהו שבהחלט צריך להטריד אותנו כי הרעיון של טכנולוגיה זה לקדם כל הזמן. את האנושות ולהפוך אותה, להביא אותה למקום טוב יותר. אז יש פה, אני חושב, איזשהו קלאש כזה, שנצטרך להבין בשנים הקרובות איך עובדים איתו יותר נכון. אז בתוך הקלאש הזה, איפה ענף ההייטק אי עובד? הוא יותר ירוויח מה... מהטכנולוגיה והאפשרויות הנפתחות, או שהוא דווקא יותר בסיכון פה? כי יש מי שיחליף אותו. תראה, ההייטק הישראלי בסופו של דבר, גם עכשיו רואים את זה בתקופת הקורונה בכלל, על ענף על טכנולוגיה, אבל אנחנו רואים את זה גם בשנים האחרונות עם ההתחזקות של השקל. אנחנו רואים שענף ההייטק הישראלי הוא סך הכול חסין למשברים, חסין לתנודות, כי יש פה הרבה חברות עם יתרון יחסי מאוד ברור, וכשמסתכלים על העובדים, בניגוד לעובדים בתעשיות... כבדות שהן יותר לואו-טק, אנחנו יודעים שהעובדים בענף הייטק זה עובדים עם כישורים מאוד מסוימים וקשה למצוא. אבל גם, בש... גם לגבי זה בשנים האחרונות אנחנו עדים לתופעה של חברות ישראליות שמתחילות לעשות, נקרא לזה, תהליכים גלובליים של שירותי עובדים ומגייסים עובדים מתכנתים במדינות מרכז ומזרח אירופה שהם יותר זולים, זאת אומרת כן רואים את הזליגה הזו. ואם עכשיו, כמו שנאמר פה, אפשר יהיה, לא צריך לגייס עובדים אפילו, לא צריך, אפשר לתת לאנשים לעבוד מרחוק, אז זה אתגר, זה בהחלט אתגר לתעשייה הישראלית ולעובדים האלה, שצריך לזכור, זה הקטר של הצמיחה במשק. אז אם זה קטר התעשייה, בעצם השאלה האחרונה אולי צריכה להיות פה, כשאנחנו מדברים על גלובליזציה, היתרון יחסי זה אולי מילת המפתח. כשזה קטר הצמיחה שלנו, המדינה, הממשלה עושה מספיק בשביל לשמר את אותו יתרון? א', אני חושב שבמידה מסוימת כן. זאת אומרת, כן, אנחנו רואים כל השנים האחרונות, אנחנו רואים לא מעט תוכניות ממשלתיות להשמה, למתן כישורים, לענף הזה שהוא ענף הטכנולוגיה ותמיכה. אפשר לציין פה גם את בנק ישראל. וכל המדיניות שלו בשוק המטח, שנועדה לתמוך בענף, אבל אני חושב שיש בהחלט מקום להבנה גם מצד מקבלי ההחלטות לאותם תהליכים שדיברנו עליהם, במידה מסוימת אולי גם להבנה שלא רק הקטר הוא שחשוב. זאת אומרת, יש לנו פה קטר, הייטק, כולנו גאים בו, כולנו... מרוצים מזה שהוא סוחב את הרכבת, אבל מדובר על זה דרך אגב הרבה תחת, בתקופה של קרנית פלוג, כנגידת בנק ישראל. צריך לדאוג שגם הקרונות לא יהיו כבדים מדי. זאת אומרת, זה לא רק הקטר, זה גם הקרונות. כלומר, לפתח את ההון יחסי גם לענפים. בדיוק, הלואו-טק והתעשיות המיושנות יותר, הן... קשה יהיה להם להילחם בתהליכים הגלובליים האלו. תגיד זה קורה כשמסתכלים על הענפים? בענפים מסוימים כן, אבל uh, בהרבה ענפים אחרים לא. ואני חושבת שמעבר לנושא הזה של הסתכלות באיזה, באיזה ענפים זה עובד ובאיזה לא, ואיזה קרונות הם יותר כבדים ואיזה פחות, אני חושבת שצריך להיות, להיות תהליך חשיבה יותר עמוק. זאת אומרת, למשל, אם תסתכל על תוכניות הלימודים בבתי הספר. זו דוגמה מאוד מאוד ברורה למה המדינה צריכה לעשות על מנת שיהיה משהו שהוא הרבה יותר אחיד וזורם, וזה לא ממש בא לידי ביטוי. וכשאנחנו עושים שינויים מבניים ותהליכים, צריכים להתחיל במקומות האלו. זאת אומרת, מאיפה שהילדים שלנו מחונכים. וזה צריך לבוא לידי ביטוי גם בשינוי של תוכניות הלימודים, גם בהסברה, גם בהבנה. גם, זה לא רק בשינויים של התוכניות, אלא בכלים שהם משתמשים בהם. ואתה רואה במדינות מסוימות באירופה, למשל, שמאוד מפותחות ומאוד uh, פתוחות לדברים האלה, אתה רואה את השינויים שקורים בבתי הספר, ואתה לא ממש רואה את זה פה. זאת אומרת, יש פה הרבה מה לעשות. זאת אומרת, כן המדינה עושה, היא יכולה לעשות הרבה יותר, וזה לא רק uh, בהיבטים הכלכליים, בעבור ענפים מסוימים, אלא גם בהיבטים הרבה בחיים. יותר... בוודאי. נראה שיש עוד אתגרים רבים לקראת את המגמות שהולכות ומתגברות. משני הכיוונים, אילנית, אורי, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. בחזרה אליך, מאור. תודה רבה, עמרי, האורח הבא שלנו הוא ראש דסק החוץ של חדשות 13, נדב אייל, שידבר עם סופי שולמן מכלכליסט על העולם שאחרי הקורונה. אלו תהליכים גלובליים תחזק הקורונה ואלו ייחלשו. והאם שמא, בחסות המגפה, אנחנו בפתחה של מלחמת עולם שלישית. אלייך, סופי. תודה, מאור. שלום, נדב. שלום, סופי. אז אנחנו מתחילים להתאושש מהמשבר הבריאותי, מרבית המדינות מתחילות לשחרר את הכלכלות שלהן, אבל אנחנו יוצאים למעשה לעולם חדש, עולם של חשדנות, של סגירות, ולא רק בין האנשים, אלא גם בין המדינות. תהליך הדה-גלובליזציה הוא לא חדש, אבל השאלה היא כעת, האם הקורונה תעיס אותו? מה דעתך בעניין? בינתיים הקורונה מאיצה אותו, זאת אומרת עד כמה זה ארוך טווח אנחנו עוד נראה, אבל הקורונה ללא ספק מאיצה את התהליך של ההצטמצמות של הגלובליזציה, הנסיגה של הגלובליזציה, היא בעצם מאיצה תופעות קודמות שהיו קיימות שם לפני כן, ועכשיו קיבלו דחיפה מהותית, גם דחיפה אידיאולוגית, אנחנו שומעים את הנשיא טראמפ אומר שהקורונה היא הוכחה שהגלובליזציה היא טעות, זאת אומרת זה לא פרפרזה שלי אלא זה פחות או יותר הדו... המילים שהוא משתמש בהם. מצד שני, כמובן, בצד השני, אנשים אומרים שהקורונה היא הוכחה לזה שצריך יותר שיתוף פעולה בינלאומי כדי למנוע התפשטות של מגפות כאלה, וגם כדי למנוע את הסיכוי לשפל כלכלי עולמי חדש. אז שני הצדדים השתמשו בקורונה בתור טיעון, השאלה זה מי ינצח בקולות. אתה חושב שזה איזשהו תהליך שהוא מין תגובת נגד לאירוע הקשה שחווינו, ועם הזמן נחזור בחזרה? עכשיו זה יותר רטוריקה שגם נוחה לטראמפ לקראת קמפיין הבחירות שלו בסוף השנה? אני חושב שאנחנו, יש דברים שאנחנו לא נחזור מהם חזרה כבר. אני חושב שאנחנו רואים פה יריבות בין מעצמתית שהולכת ועולה בין ארה״ב לבין סין, שמאיימת על הרקמה של הגלובליזציה, זה ברור לגמרי, והאיום הזה הוא איום שלא הולך לשום מקום. זאת אומרת, גם אם יחסי המסחר... יחזרו לחלוטין למצב שהם היו ולא יהיו הפרעות בשרשרת אספקת המזון ועוד מרכיבים נוספים, עדיין היריבות בין סין לבין ארצות הברית שהקורונה מאוד מאוד העצימה, היריבות הזאת מאיימת על שיתוף פעולה בינלאומי ועל היכולת שלנו לייצר איפה שיעיל לייצר, להוביל לאיפה שאנחנו רוצים למכור, להשתמש בארביטראז' בעלויות שוק העבודה, כל הדברים האלה נמצאים תחת איום. אז נגעת באמת בסוגיה של שרשרות הערך וראינו את הפגיעות שלהם כשאפילו אפל הגדולה נפגעה מהפסקת הייצור בסין. אתה רואה את הסריטים שאנחנו נהיה יותר כל מדינה עם ייצור עצמי, ירידה משמעותית בסחר הבינלאומי, כלומר גם העברת מפעלים, עכשיו גם בארצות הברית, טראמפ מזכיר אפשרויות של העברת מפעלי ייצור תרופות למשל לתוך ארצות הברית, כדי שתהיה יותר יציבות לתרחישי עתיד כאלה כמו קורונה. אני חושב שזה ידרוש שינויי חקיקה, שינוי, שינויים נורמטיביים, עם כל הכבוד למה שטראמפ רוצה ועל מה טראמפ מדבר. בסופו של דבר, חברות שמטרתן היא הסעת ערך לבעלי המניות שלהם, ימשיכו לייצר איפה שזול ולהוביל. אם יתחילו לשים יותר מכסים, מכסי מגן למיניהם, ולשנות בעצם חקיקה, לשבור את הכללים היסודיים של ה-WTO, של ארגון הסחר העולמי, אז אנחנו נראה בהחלט את התופעות האלה שדיברת עליהן, יותר ויותר ייצור מקומי. אבל ייצור מקומי הוא, הוא כמובן לא יעיל כעניין ערכי. ייצור מקומי הוא עניין שגורם להפחתה בהכנסה הפנויה, הוא יגרום לעליית מחירים, והמשמעויות שלו, גם מבחינה של עוני וגם מבחינת מעמד הביניים, צפויות להיות קשות מאוד. עכשיו, יש מדינות שיכולות להרשות לעצמן ייצור מקומי יותר ממדינות אחרות. יש מדינות שיש להן מספיק או מחצבים או יכולת ייצור כדי קצת להסיט את הספינה. אבל רוב המדינות בעולם לא יכולות לעשות את זה, ולכן אנחנו נראה בעצם את ההתלבשות של שתי תפיסות שונות לגלובליזציה. מי שיוכל להרשות לעצמו יותר ייצור מקומי, מאוד יכול להיות שהוא יעשה את זה. אבל כל שאר המדינות, ובכלל זה גם מדינת ישראל, אבל אני חושד שכל היבשת האירופאית, פחות או יותר, לא יוכלו להרשות לעצמם להתחיל לייצר מחדש פלדה בבריטניה. בואו נדבר על ישראל, בישראל אנחנו עכשיו קיבלנו שר חדש במשרד הכלכלה, עמיר פרץ, והוא ידוע דווקא בגישה שמאוד משתלבת עם האווירה של התקופה האחרונה, יותר עידוד תעשיות מקומיות, פחות יבוא מחו"ל. אתה חושב שהוא יכול להוביל פה עכשיו... עם הרוח הגבית של מה שקורה בעולם יכול להביא, להוביל פה שינוי משמעותי, דברים גם שמהלכים שבסופו של דבר יפגעו ביוקר המחיה ויפחיתו, י, יגרמו להעלאת המחירים? אני, אני אגיד לך למה אני לא חושב ש... אני לא מאמין שזה יקרה, כי אם אנחנו נלך לארה״ב ואנחנו נגיד לה שאנחנו מתחילים אה, אה, להטיל מכסה מגן וללכת על ייצור מקומי כאן, שוב פעם, אני לא חושב שזה אפשרי ברוב המוצרים, אני חושב שזה דיבורים בעלמא, זה פשוט לא אפשרי. אבל, אבל בואו נניח שנעשה את זה, נגיד את זה לסינ... לסינים ולאמריקנים. הרי למוחרת בבוקר לא יהיה לנו פה הרבה מאוד אה, מוצרי יסוד לייצור. אה, זאת אומרת, יש דברים שהאמריקנים יכולים להגיד והסינים יכולים להגיד, הסינים דרך אגב אפילו לא אומרים ייצור עצמי לצורך העניין, למרות שגם שם זה התחיל בעיקר בתחום המזון. אה, ואנחנו, אנחנו מדינת ישראל הקטנה, לא נוכל להגיד. אז עם כל הכבוד, גם לרעיונות של פרץ, אגב, לא שמעתי אותו, ייאמר לזכותו, מדבר כל כך הרבה על מכסי מגן וכך הלאה. ויש הבדל בין לעודד ייצור מקומי בדברים שאנחנו טובים בהם, כמו הייטק או כמו חומרה בעולם ההייטק, לבין לבוא ולהגיד, בוא, אני הולך לייצר פה משהו שזה לא כל כך יעיל לייצר פה, והעלויות יהיו הרבה יותר גבוהות, אבל אני עושה את זה בשביל לשמור על מפעל שהוא בעצם פיל לבן. אני מתקשה לראות אותו חוזר לדברים האלה. ואני בעיקר מתקשה לראות אותנו בעיצומו של משבר כלכלי מממנים את הדברים האלה. אז לטקסטיל לא נחזור, אבל נגעת בהייטק וחומרה, ושם אנחנו נקלענו למאבק של כוחות אדירים שגדולים עלינו. סין מצד אחד, ארה״ב מהצד השני. ראינו את הביקור של פומפאו, של מזכיר המדינה האמריקאי, שבעצם התייחס לא מעט לנושא. איך ישראל יכולה להיחלץ מהתסבוכת הזאת? אני חושב שקשה לה יהיה מאוד להיחלץ. האמריקנים מציבים בפנינו ברירה דיכוטומית לחלוטין. זה לא ממשל שאפשר בעצם לדבר איתו ביותר מדי בהיגיון. הם מבחינתם הלכו ותמכו בישראל בצורה חסרת תקדים והעבירו את השגרירות לירושלים, נושא שלדעתי לא הניב לנו ערך כלכלי במיוחד, אבל ערך סמלי ופוליטי עבור אנשים רבים. ומבחינתם עכשיו אנחנו צריכים לעשות כל מה שהם אומרים. אנחנו בציר האמריקני. וכל פעם האמריקנים יבואו אלינו ויגידו אנחנו לא רוצים שהסינים יעשו את זה ואנחנו לא רוצים שהסינים יעשו את זה. כל עוד זה הממשל הנוכחי יהיה קשה לישראל לסרב. מה ישראל יכולה לעשות? מה שהיא עושה מנסה לדחות קצת, להרוויח זמן, אבל בסופו של דבר בבחירה בין האמריקנים לסינים כמובן שאנחנו נבחר באמריקנים, והאמריקנים זה פשוט החלטה שלהם אם הם רוצים על כל מכרז קטן להודיע לישראל שהיא לא יכולה לעשות את זה, אז הם יעשו, והמשמעות של זה מבחינת היחסים שלנו עם סין יהיו קשו... משמעויות מאוד מאוד קשות, כי הסינים מבחינתם הם כמובן לא סבלנים לתופעה הזאת, ואם הם יגיעו למסקנה שאנחנו המדינה ה-51 בארצות הברית, הם גם יתנהגו אלינו ככה. וזה גם כן לא משהו שאנחנו רוצים, זאת באמת בעיה דיפלומטית מאוד קשה וכלכלית מאוד קשה, שראש הממשלה צריך איכשהו לפתור אותה, ואני אתן לך רמז, דבר ראשון כדאי לא לקחת מהאמריקנים שטויות, שאחרי זה אתה תצטרך להחזיר להם במטבע קשה, כלכלי. עדיף להתמקד בדברים שיש להם ערך מאוד גדול עבורנו ולנהל מערכת יחסים עם האמריקנים שבהם אנחנו לא הווסל שלהם לחלוטין. אנחנו תמיד היינו קצת הווסל של האמריקנים, אבל לא לגמרי. זה אלה שני כוחות גדולים, אבל יש גם את הכוח השלישי וזה האיחוד האירופי. בואו ככה לקראת סיום, נראה מה, מה קורה שם. תמיד במשברים מתחילים דבר ראשון להגיד, זהו, זה סופו של האיחוד האירופי. השאלה אם הפעם, באמת, הפעם בהתחלה ראינו חוסר שיתוף פעולה. בין המדינות, אפילו הן סגרו את הגבולות שלהן בינן לבין עצמן, אבל עכשיו דווקא זה נראה כאילו גרמניה וצרפת מנסות, מנסות להוביל איזשהו תהליך של יותר אינטגרציה כלכלית נוספת. איך אתה רואה את הדברים? האיחוד האירופי, באמת יש איום על שרידותו? אני חושב שיש איומים כמובן בתקופת הקורונה על שרידותו, אבל צריך לזכור שבמקרה של הכלכלה האירופאית באמת הכלכלות הצרפתיות והגרמניות צריכות אחת את השנייה, בעיקר הצרפתית את הגרמנית, אבל באופן כללי, והגרמנים צריכים את השוק המשותף, והם יכולים גם לממן הרבה מאוד מזה. אני חושב שהמסקנות של אירופה, עוד ממלחמת העולם השנייה, המסקנות שנמצאות בליבו של האיחוד האירופי, לא יגרמו בשלב הזה להתפרקותו, אבל אנחנו רואים סימנים שהם הסימנים החיצוניים של האיחוד האירופי, שכבר התפרקו, כמו שאנגן, כמו המעבר החופשי בין... בין מדינות, ושם אנחנו רואים בעיות קשות, הבעיות האלה ימשיכו להתרחש, אנחנו גם רואים את העלייה של משטרים לא דמוקרטיים בקצוות של האיחוד האירופי, כמו הונגריה ומקומות אחרים, וזה מעמיד בסכנה את הקוהרנטיות של האיחוד. באופן כללי על האיחוד האירופי, כשמדברים על תהליכים, צריך לדבר על תהליכים בצורה איטית. אפשר לראות כדוגמה את מה שקרה עם בריטניה בין הרגע שבו הם קיבלו החלטה לפרוש ועד שהם ממש פרשו. זאת הדגמה לזה שגם כשיש איזה מין החלטה חד משמעית כזאת, זה המשמעויות שלה. שזה לא באמת קורה, את יודעת, כל כך מהר, ולדעתי אנחנו לא נראה תהליכי התפרקות מהירים שם. טוב, תודה רבה נדב על הדברים המחכימים. תודה רבה סופי. אליך מאור. תודה רבה סופי, האורח האחרון שלנו, אמיר גל-אור, שותף מנהל של קרן איפיניטי, קרן השקעות ישראלית סינית. גלור חי בסין במשך 20 שנה, והקרן שלו משקיעה הן בחברות סיניות והן בחברות ישראליות, כך שהוא מכיר מקרוב את מערכת היחסים הכלכלית בין המדינות. מאיר אורבך ידבר איתו על לאן הולכת האימפריה הסינית בעקבות משבר הקורונה. אהלן מאיר. שלום מאור. שלום אמיר, מה שלומך? תודה, ימים מורכבים, מענייניהם. כן, אתה נמצא, אתה לא רגיל להיות כל כך הרבה זמן בישראל, כמו שאני מבין, בתקופה האחרונה. נכון? כן, אתה יודע, די נתקענו פה, אבל אתה יודע, זה ישראל זה ישראל, ויש המון עניין במה שקורה בתקופה הזאת, אז אנחנו צריכים להיערך לזה. אתה חי בסין כבר די הרבה שנים, וסין היא כיום בבית שלך. אתה יכול לספר לנו קצת, כאילו, סין הרי התחילה הקורונה, וכבר היא בדרך החוצה משם. מה התחושות שלך, מה אתה חש שם קורה כיום, מבחינת הקורונה? מבחינת קורונה, היום הודיעו גם שיש אפס נדבקים בפעם הראשונה, כולל אלה שמגיעים מחוץ לארץ, הרגשה בסין שהקורונה מאחורי... בימים אלה יש את ה-2 big meetings, שזה בעצם הכינוס החשוב ביותר של ממשלת סין, שממנו יוצאות כל ה-policies העתידיים לשנים הקרובות, ובמיוחד לפוסט-קורונה. Uh, הכוונה שלהם זה לחזור לשגרה באופן uh, מלא ככל האפשר, עם ההאטה בביקושים ובעיית, נקרא ה... לזה מלחמת הסחר, מלחמת ההגמוניה ובעיות בתחבורה הבינלאומית. אבל בסך הכל uh, אני חייב להגיד שבפעילות שלנו בסין חזרו לעבודה מלאה ב-100% uh, התחילו לסגור עסקאות, uh, התחילו לבצע השקעות בתוך סין, uh, לא כל כך הורידו משכורות. המשיכו לקיים חוזים. זאת אומרת, אין את התהליך שקיים כרגע בישראל, שאתה מרגיש שיש גם חזרה מאוד איטית וגם כל הנושא של כיבוד התחייבויות הוא לא יהיה אותו דבר כמו שהיה לפני. סין הרי נכנסה לקורונה ראשונה, יצאה מהקורונה ראשונה, מה המצב עכשיו בסין מבחינת הקורונה? ההרגשה שלהם ששלב הזה של הקורונה הסתיים. היום אפס נדבקים בסין, פעם ראשונה כולל אל אלה שהגיעו מחו"ל. אנחנו נמצאים בתוך שבוע ה-2 שזה בעצם האירוע הפוליטי הגדול ביותר בסין במהלך השנה ובמיוחד בחמש שנים האחרונות. בעצם הכרזת מדיניות לתקופת פוסט-קורונה, סדר עדיפויות נכון, דגשים בכל תחום וכל תחום. זה ברמת המדינה, ברמת הפרובינציה, ברמת העיר, מיניסטריז שונים. מאוד חשוב לשים לב לפרטים האלה. ההנחיה בסין היא לחזור חזרה לעבודה באופן מלא וכך בוצעה. אצלנו, בכל הגופים שקשורים אלינו, הייתה חזרה מלאה לעבודה, קיימו את כל החוזים, מבצעים השקעות. מבחינת המערכת הפנימית, המערכת חזרה לשגרה. בניגוד לכאן בארץ שעדיין החזרה היא חלקית בלבד והסכמים לא בהכרח יחזיקו מעמד. יש הנחיה כללית לקיים הכל, יש הזרמת כספים נקודתית לפי הצרכים. בסך הכל הכוונה בסין היא לשדר עסקים כרגיל, אבל כולם מודעים לכך שהביקושים ירדו, והמהלכים עם ארצות הברית יהיו מורכבים בלשון המעטה, וגם כל נושא של סחר בינלאומי ותעבורה בינלאומית ייקח לו הרבה זמן, וזה יפגע בשוק. כמו שאתה קצת, כמו שאמרת, תקוע בישראל, יש הרגשה שישראל תקועה באמצע בין סין לארצות הברית. השאלה אם זה באמת ישראל תקועה או שכל העולם תקוע בין ישראל, בין סין לארצות הברית? כן, אתה יודע, זו שאלה מצוינת. אני, אני חושב שישראל לא לבד בסיפור הזה. זו לא החלטה שמדינת ישראל צריכה לקבל. אני יכול להגיד שחברת אפל מצד אחד ובריטניה מצד שני הם בדילמות as we speak. אפל היא חברה אמריקאית, יש לה שוק ענק שם, supply chain שם, מפעלים שם. והיא לא יכולה להימצא בסיטואציה שהיא חייבת לבחור באופן טוטאלי. היא צריכה למצוא פתרונות למצב, ואין ספק שצריך להתייחס למצב, וצריך לעשות שינויים והתאמות. מדינות אירופה ומדינות אסיאתיות נמצאות באותה סיטואציה. אנגליה, שהיא כן עושה אימפלימנטציה של 5G, שזה באמת האזור הכי רגיש שישנו, נמצאת בדיונים מאוד אינטנסיביים עם ארצות הברית, והיא מתעקשת לעשות את זה. יש סוגיות בצרפת, יש סוגיות באיטליה. כולם נמצאים תחת הלחץ לצמצם את התלות הסינית. ישראל היא עוד אחת מהמדינות שהן בעלות ברית של ארצות הברית. יש לכך פתרונות, אפשר להיכנס אליהם אם אתה מעוניין. השאלה באמת, אתה יודע, אפל היא מעצמה מטורפת מבחינת כחברה, בריטניה קצת יותר גדולה מישראל. השאלה עם ישראל בגלל שהיא קטנה כל כך. לא צריכה לפחד יותר, כי קל יותר למעוך אותה, אם היא, אם, היא, אם היא תעשה יותר מדי בעיות לארץ. זאת נגיד, אם היא תחליט להקים מפעל את, את הנמל החדש, שהוא יהיה סיני, בת, תפעול סיני, או לא יודע, דברים שהם יהיו, כן, אגרוף בעין למ, לממשל האמריקאי. בהחלט צריך לשים לב לנקודות רגישות. אני חושב שלבנות עוד נמל, או להכניס אמצעי תקשורת, או סוג מסוים של מכרזים שהם נחשבים... נכס לאומי או רגישים מבחינה ביטחונית, בוודאי שצריך לשים לב למה שהאמריקאים אומרים. ייתכן גם שצריך לשנות תהליכים. אבל להגיע למצב שבו צריך לבחור צד, זאת אמירה אה, על סף הלא אחראית. אי, אנחנו לא צריכים לבחור צד, אנחנו צריכים לעשות התאמות. חייבים להתייחס לרגישויות האמריקאיות. אבל כמו שאף מדינה בסדר גודל, גם של ישראל, שהיא אומנם לא גדולה בהיקף, כזה, האוכלוסייה שלה או השטח שלה, אבל היא מאוד גדולה בהשפעה שלה על אינובציה ותהליכים בינלאומיים ורגישויות פוליטיות. היא בעניין הזה אולי לפעמים יותר חשובה מאנגליה, גם מבחינת יכולת אינובטיבית. היא לא יכולה להרשות לעצמה לעשות משהו שהחוות האמריקאיות לא עושות, או שמדינות שהרבה יותר רכובות. צריך לא... לדרוך על דברים שלא צריך להתקרב ביניהם. בטח לא בדיפנס, לא, בטח לא בתשתיות מסוימות, אבל מכאן שהחברות נעצרות ולא רוצות לפעול בסין, כי חוששות שאנחנו צריכים לבחור צד, ברוב המקרים לא צריך לבחור צד. יש תחומים שיהיה צורך לבחור צד, ואפשר לפרט אותו. עיקר העיסוק שלך בתח... בתעשיית ההייטק והחדשנות. מה אמורות לעשות? הרי הת... כמעט התחילה תקופה חדשה, נחתם הסכם סחר עם סין, האמריקאים כאילו כבר נכנסו, באה הקורונה, בלבלה את הכל. ומה עשו עכשיו חברות הייטק שקצת, עוד פעם, אני צריך ללכת לסין, אני צריך לגייס השקעה מסין, או אוותר על זה? איפה איפה אתה, מתי היית צריך עכשיו להציע או לחשוב כחברת הייטק? מה היא צריכה לעשות עכשיו? Yeah, חברות הייטק צריכות להסתכל על סין כדבר שלא הולך להיעלם, והולך גם להשפיע עליהם בשוקי היעד שלהם וגם בתוך ישראל, ללא קשר מה תהיה תוצאת, נקרא לזה, מלחמת ההגמוניה. בין ארצות הברית לסין. סין לא הולכת לשום מקום, הסינים יגיעו בצורות שונות. אבל יש פה הזדמנויות שנגזרות מהסיטואציה. למשל, יש אינובציה סינית שהיא יותר טובה מאינובציה מערבית בתחומים מסוימים. אפשר לעבוד איתה בשווקים שלישיים. יש מקומות שהסינים מאוד ישמחו לעבוד עם חברות ישראליות כקבלני משנה ולאו דווקא בפרונט. יש מצבים שאפשר להקים אה, ברנדים מגבילים, אתה לא צריך, אתה יכול לפצל חברה גם לשתי חברות או לחברות בת או בכל מיני סטרקצ'רים אחרים, ויש מודלים של דיינמיק ג'י gv's, שאתה יכול לשחק עם הבעלויות בהתאם לסיטואציה. יש פתרונות גם ברמת הסטרקצ'רים, גם ברמת מה לעשות עם סינים, כי סינים זה לא, לא כל דבר קשור לסין עצמה. גם צריך לזכור ש... כשאומרים סין או סינים, סין, אתה כולל הונג קונג, אתה כולל טאיוואן, אתה כולל חברות בווייטנאם בבעלות סינית, אתה כולל סינים כפרסונות, איפה עובר הקו? אז צריך מאוד להיזהר ולהגיד אני עם סין לא מתעסק. אה, זאת אמירה שיש בה מרכיב התאבדותי וגם לא נכון עניינית. יש תחומים שהם שחור, אתה יודע, יוגדרו. אם אתה תתעסק עכשיו באמצעי תקשורת או ב או בדואל יוז, בבעיה. אני מניח שגם בסייבר יש בעיה רצינית מאוד. אבל תחומים כמו... אה, תחום הרפואי על כל האפליקציות שלו, תחומי מזון, תחומי חקלאות, תחומי אנרגיה. לא ייתכן שחברות לא יפעלו בשוק הסיני. נושא של השקעות הוא נושא אחר. יש מקומות שבעלי המניות האמריקאים לא יסכימו לבעלי מניות סינים, וזאת עובדה שיצטרכו לטפל בה per case, בתעשיות מסוימות בוודאי, ויכול להיות שבחלק מהמקרים הכנסה של בעלי מניות מעל היקף מסוים, כמו שקיים בארצות הברית, מעל 25%, או בכלל, יש כאלה שברמה האישית הם לא אוהבים את זה, יצטרכו להתייחס פר קייס, אבל לבוא ולהגיד, אני לא לוקח כסף סיני, זה תלוי איפה שוק היעד שלך, זה תלוי בהצעות האלטרנטיביות שלך, זה תלוי ברגישות האמריקאיות של האנשים הספציפיים שאתה עובד איתם. אז לכן, צריך להבין, יש הזדמנויות שנגזרות מהשינויים האלה. יש הרבה פחות תחרות לחברות ישראליות עכשיו. החברות האמריקאיות הן לא welcomed בסין, אז... זה כבר הדדי, זה לא רק שהאמריקאים לא רוצים את הסינים. גם הסינים כבר לא כל כך רוצים את האמריקאים? אל תעשו לנו טובה, לא רוצים אתכם. כן, תראה, אנחנו כבר נמצאים אה, יותר משנה בתהליך דיקפלינג. יש תהליך היפרדות, יהיו סטנדרטים סינים, יהיו supply chain סינים, יהיו נורמות סינים, השפעות פוליטיות סינים, מערכי בריתות, ויהיו כמובן האמריקאים שהם אלה שהיום הדומיננטיים. לא סין לא תיקח אה, את אה, תגבר על ארצות הברית ועולם האינוביישן בעידן הקרוב, זה לא רלוונטי, תהיה פה תחרות. תראה, הבית הלבן הוציא גם מסמך מפורט לפני איזה שלושה ימים, שמגדיר בצורה מפורשת, שחור הלבן, אנחנו משנים את הגישה מול סין לגישה תחרותית. סין היא את מתחרה של אמריקה, אנחנו לא נגד סינים בוודאי. אנחנו גם לא, לא רוצים שסין תתפתח, אנחנו פשוט, זאת תחרות בכמה סקטור, כמובן בכלכלי, בפוליטי, בהשפעה האזורית, בתשתיות, ואנחנו נתייחס אליה בצורה תחרותית ולא כאנטי. כתוב, אני, מי שרוצה לבחון אה, את הסיטואציה, חייב לקרוא שני מסמכים, אחד מסמך הבית הלבן הזה, ושני, הסיכום של ה-2 meetings. יש לך עמדות פורמליות של שתי המדינות, מזה זה כמובן ירד כלפי מטה. אבל כל אחד בסוף יעבוד לפי התעשייה שלו. התעשייה שלך יש לה מאפיינים, ויש לה הזדמנויות ואיומים. אז כל אחד שיעשה סוואפ, ויראה מה ההזדמנויות, מה האיומים, מה החוזקות שלו, מה החולשות שלו. צריך להבין, החברות סינית מתחזקות, ויכול להיות שאתה רוצה לחבור איתן בכלל החוצה. אז תסתכל על סין לא כמפחד, לא מפחד, כן ולא, אלא בוא נבחן את כל המשמעויות של מערכת היחסים איתן. סטארט-אפ ישראלי עכשיו היית אומר לו, תחכה אם אתה מחפש כסף סיני, או אתה מחפש השקעה מסין? או, או, או אל תחשוש, או תקים ברנד סטארט-אפים. עכשיו, הרי צמאים נורא לכסף, זו תקופה קשה להם. הרבה חברות, יש להם קושי לגייס עכשיו כסף. אז יש מצב שמייאוש הוא ייקח נגיד סין, וזה, אתה יודע, כוסת הרעלה שלו יכול להיות אפילו. אז אני חושב שזה תלוי באיפה שוק היעד שלך וכמה כסף יש לך להשקיע בתהליך. אם אתה נמצא בשוק, במקום ששוק של היד שלך הוא בסין, חד משמעית, תעבוד קשה לגייס כסף. סין היא כנראה שהוא יהיה קל יותר מבחינת גיוס. אם שוק היד שלך הוא שם, וגם השיתופי פעולה הטכנולוגיים והשיתופי פעולה האופרטיביים והיצורים, הם קשורים לסין. לא הייתי מפסיק לרגע. אם סין היא לא מקום מרכזי, זה תלוי במשאבי המנג'מנט שלך והמשאבים הפיננסיים. אם יש לך... מספיק יכולת ו-BandWish לגייס במספר מקומות בו זמנית, לא, לא הייתי פוסל את סין, פשוט אם הייתי מקבל הצעה הייתי בודק איזה אלטרנטיבות יש. כנראה שזאת לא העדיפות, זה לא עדיפוי כי זה מרגיז אולי אנשים אחרים. אבל סטארט-אפ לא יכול להרשות לעצמו להחליט אני מעצמה ואני מתנתק מאזור מסוים, אלא אם כן, אין לו לא משאבים לטפל בתהליך הזה. יש מקומות שאתה יודע מראש, יש לך בעלי מניות שלא מוכנים לקבל סינים, אז חבל להתעסק עם זה. בקיצור, case by case. אפשר לסיכום, אתה מדבר הרבה על ה-two meetings, יש סיכוי שהמפגש שה... העצום הזה שקורה עכשיו בסין דווקא יוליד איזשהו... פעמים לפשרה עם ארה״ב <Unterschied> או יוליד איזשהו... אתה יודע, אולי הם יבינו במקום להכריז עוד יותר מלחמה, יורידו להבות? או שאין מה לצפות לזה? אני אישית לא חושב שתהיה הורדת להבות יותר ממשהו טקטי. הבעיה היא בעיה גיאופוליטית, היא בעיה... אי אפשר כמעט לשלוט על ההיסטוריה. ההיסטוריה עושה אנשים, לא אנשים עושים היסטוריה בהרבה אספקטים. זהו, אין מה לעשות. יש כוח עולה, יש כוח שהחליט לשמור על מעמדו ולא לוותר. זה לא הולך להשתנות. עד נובמבר, בכלל הרטוריקה והאלמנטים הפופוליסטיים ישחקו תפקיד מאוד חזק, בעיקר מהצד האמריקאי. הצד הסיני, אני חושב שינסה כן להרגיע, ככל האפשר, כי אין סיבה להצית את זה בהיקפים כאלה, חוץ מהבחירות. ולאחר מכן, זה לא משנה אם יהיה משטר רפובליקני או דמוקרטי, הבעיה הזאת היא תישאר. לכן היא בעיה גיאופוליטית שתלווה אותנו בכל, אני אקרא לזה, אפילו העשורים הקרובים. ואנשים שחיו בשנות ה-70 והכירו את המלחמה הקרה על שנות ה-80 ופעלו עסקית, גם מול רוסיה וגם מול ארה״ב, מכירים את ההיסטוריה הזאת. אני חושב שיש שרידים שיש פה אנשים הרבה, עולי ברית המועצות לשעבר, שיכולים גם הרבה לייעץ בסיטואציה הזאת, זה לא אותו דבר, אבל יש מרכיבים דומים. אנחנו במלחמה קרה עם תחרות שהאספקט הטכנולוגי שלה הוא כל כך חזק, יותר מאשר הוא היה מול רוסיה. גם שם היה תחרות לחלל, ואתה יודע, היו הרבה אלמנטים צבאיים. כאן זה יותר טכנולוגיה שהיא חוצה גבולות. הדרך לעבוד במלחמה קרה, היא, היא בסופו של דבר להבין שהדבר הזה הוא יושב לך כמו פיל בחנות חרסינה, אבל עדיין אתה חייב להיות בחנות. אם אתה תברח, אז אתה צריך לעקוב מה החברות האמריקאיות עושות, בסוף. אתה יודע, יש נטייה לבוא ואנחנו נהיה ילד הכאפות. אל, אל תעשה כלום, אבל הילדים הגדולים עושים מה שהם רוצים. אנחנו לא יכולים להיות ילדי הכאפות, ומצד שני אנחנו כן צריכים להתייחס לרצון האמריקאי. אז צריך להבין מה עומד מאחוריו. ויש גדול, גדולים מאיתנו, תראה, אינטל עכשיו נמצאת בסיטואציה מאוד מאוד מורכבת. ואתה יודע, אינטל, לא צריך להסביר מה המשמעות שלה. ולא רק, יש מה עם בואינג, יש שם כל כך הרבה מטוסים קיימים, אתה גם אם אתה תפסיק למכור לסינים, כל המטוסים של בואינג שם, ומה עושה איירבאס, והעולמות האלה הם מורכבים. אז אני מציע פשוט לאנשים ל, ללמוד, לא לצפות, הבעיה לא תיעלם. כמו שהקורונה לא בדיוק תיעלם כל כך מהר, ההשפעות שלה, אנחנו נכנסים לתהליך של מיתון. יש רבים, בצדק, טוענים שהמיתון הזה הוא לא חצי שנה-שנה, הוא ארוך טווח. הוא אומר שהשיקולים הם לא השיקולים שלפני הקורונה, זה שיקולים, מה נעשה כאשר הצמיחה היא אפסית או אולי שלילית? מה אנחנו עושים, שיש הרבה פחות cash בקופה? באיזה תעשיות אנחנו מתמקדים, מה המודלים העסקיים שצריך לעבוד. מודל עסקי שאומר אנחנו נגייס ונגייס רלוונטי לתעשיות מאוד מסוימות. רוב התעשיות יצטרכו לעבור לביזנס. איך תעשה את זה? אז עכשיו צריך להתמודד. תודה, אמיר. תודה, מאיר. האי יש שקט מול סין לא ייגמר בזמן הקרוב? מצפים לנו עוד הרבה חודשים של רעש שם. חזרה אליך, מאור. תודה רבה, מאיר. עד כאן שיחת ועידה להפעם. אנחנו מקווים שעד הכנס הבא המשק כבר יחזור לנוע בקצב. התחזיות עליהן דיברנו היום יהפכו לחלק מהמציאות החדשה של החיים בצל הקורונה. אתם מוזמנים להתעדכן כל העת באתר כלכליסט על ההתרחשויות. נחזור בהמשך עם עוד שיחת ועידה. עד אז, המון בריאות.